שלום חברים בסרטון הזה אנחנו נעשה סיקור קצר על כלי הקליפים מאסק זה יותר נכון כמו פקודה של פוטושופ אז אני אראה לכם כמה יישומים פרקטיים מאוד פשוטים זה די בייסיק אז כל מי ששוכר בפוטושופ כנראה שאתם יודעים כבר את כל זה. תחילה נתחיל במשהו מאוד פשוט תמונה בתוך טקסט אז אם אני אסתיר רגע את השכבת רקע תוכלו לראות שיש לי פה שכבה, שכבה שכתוב עליה מיצי ויש לי פה את החתול הקטון הזה עכשיו, אני אגרור את השכבה של החתול לכתום, אני אמקם את זה מעל מיצי. איך אני מכניס את התמונה לתוך הטקסט? יש לכם כמה אפשרויות. האפשרות הפשוטה ויחסית ארוכה זה לחצן ימני על השכבה העליונה של החתול ויפתח תפריט ותבחור Create קליפי Mask. תשימו לב שאתה עושים לחצן ימני על השם של השכבה ולא על שום מקום אחר. תבחור Create קליפי Mask ומיצי יהיה בפנים. מה שמגניב אפשר להמשיך להזיז את השכבה של החתול בנפרד מהטקסט. ואני יכול להזיז כמובן את ה� אם אתם רוצים להזיז את שניהם, תחזיקו שיפט ותוודאו ששניהם פועלים. בכל מקרה, כדי למנוע בעיות כאשר אתם רוצים להזיז כל שכבה לכו"ל, תוודאו שכלי המוב-טול לא פעיל במצב של אוטו-סלקט, כי זה יכול לעשות לכם קצת בלאגן. אפשרות כדי לשחרר את זה זה לחצה מני ו-release Clippy Mask. הקיצור דרך השימושי זה למקן את סמנון העכבר בדיוק בין שתי השכבות, תחזיקו את מקש Alt ותעשו קליק. זה קיצור דרך של קליפי מאסק, כדי לשחרר אותו דבר, תמקמו את סמן העכבר בדיוק בין שתי השכבות על הפס הפרדה, תחזיקו אלט ותעשו קליק. אז זה תמונה בתוך טקסט. הטיפ הבא זה עבודה עם שכבות התאמה וקצת צבע והצללות וכל הדברים האלה. אז קודם כל בוא נלך נגיד לחנונית של אג'אסמנס, נוסיף פה שכבה של לבלס, ובוא נוציא אותה רגע שהיא תהיה פה. שיהיה לנו נוח לעבוד לשתיהן ביחד. עכשיו אני אקח את הנקודה שחורה, אני אתחיל לגרור, כפי שאתם יכולים לראות זה משפיע על כל התמונה. אם אני אשתמש ב-Clippy Mask ואני אשתמש בקיצור דרך Alt, קליק, אז אני אכניס אותו אל תוך הדמות, פה שנמצאת מתחת. כל שינוי שאני אבצע בעצם ישפיע אך ורק על הדמות ולא ישפיע על הסצנה שמתחת. אז זה אחד השימושים העיקריים של Clippy Mask ושכבות התאמה. וככה אני יכול לעשות התאמה צבעים בין הדמות לסצנה. אז בואו נלך נגיד לערוץ של הכחול. נחסיר פה קצת מה כחול כדי לחמם את זה, נלך לערוץ של האדום, נוסיף פה קצת אדום כדי לחמם את זה והתאמת צבעים מאוד uh, זריזה כזו, לא הכי מדויקת, אבל זה הרעיון. טריק נוסף הוא כזה, בוא ניצור שכבה חדשה, ריקה, נקרא לה צבע, אני אחזיק Alt ואני אעשה קליק בין שתי השכבות. אני אקח פה את כלי המברשת, זה שאני עובד על מברשת שהיא רכה. נגדיל אותה קצת. עכשיו, אני אחזיק Alt ובוא נדגום קצת מהצו האב קטמטם היפה הזה שיש פה. בגלל שהשכבה היא בקליפי מאסק לתוך הדמות שלנו, כשאני אצייר, תוכל זאת אומרת שאני יכול לצייר רק בתוך הדמות. בלי קליפי מאסק אני בעצם אצייר בכל מקום. אז אני יכול ליצור מין סוג של הילה כזאתי, של תאורה מסביב. בוא נוסיף קצת הילה לבנה פה מסביב. אוקיי? ועכשיו בוא נשנה לזה את המצב מיזוג. מה שיפה בפוטושופים החדשים אתם יכולים פשוט לעבור עם סמן העכבר על כל מצבי המיזוג ולראות מה כל אחד מהם עושה ולמצוא את זה שהכי מוצא חן בעיניכם המתאים למשימה. אני חושב ש-overly soft light ו-dark and color, מליניום וכל אלה עושים דווקא עבודה ממש יפה בנוגע להצללה סוג של, לא הצללה בדיוק אלא תאורה בוא נוסיף עוד קצת קטמטמות מה שעוד נחמד זה להוריד זה את השקיפות של המברשת פה באופסיטי למעלה ואז להשתמש במברשת שהיא קצת שקופה וכמובן אם אתם לא מרוצים קחו מחק רך ופשוט תמחקו איפה שאתם לא מעוניינים באפקט. אז זה קליפי מאסק בכל הקשור לקצת תוספה של תאורה ואתם צבעים. טיפ נוסף זה מצב כזה יש לנו פה את הדוגמן שלנו אני כבר הפרדתי אותו מהרקע עם מסכה יש לנו פה מלמעלה את השכבה של הקעקוע הזה ואני רוצה לדמות כאילו הקעקוע נמצא בתוכו אם אני דפדף במצבי המיזוג תראו שזה מתחיל לעבוד אבל הקעקוע זולג מחוץ לתמונה שלו קליפ עם אסק יכול לפתור את זה בשביל להחזיק אלט, קליק, הקעקוע נכנס פנימה בואו נעשה כמה טריקים מגניבים בואו נשים את זה על אוברליי עכשיו אני אוהב את כל המעברים של האור אצלנו אני לא אוהב את כל הלבן אז בואו ניכנס פה ל-fix, blending options ונשתמש בסרגל של הדיסלייר, נתפוס את הלבן אני אגרור אותו שמאלה. Okay. אוקיי, עכשיו נחזיק אלט, נפצל את המשולש ונפריד ביניהם ואני אשחק עם זה עד שנמצא את האיזון של כמה לבן אני רוצה להשאיר, כמה לבן אני רוצה להעלים עד שאני ארוצה. בערך משהו כזה נראה נחמד. אז קליפי מאסק עזר לי להכניס את השכבה הזאת בדיוק בפנים מה שיפה שאני ממשיך להזיז את זה אז זה לא אף פעם לא יצא מחוץ לגבולות של הגוף שלו. אפשר לעשות קונטרול T, לחצן מני וורפ, וקצת גם לעוות ולפסל את זה. שזה מאוד נחמד. בהפעת עכשיו ב-2020, תוכלו גם להחזיק אלט כאשר וורפ פעיל, ולהוסיף נקודות אסטרטגיות, ולאז לפסל רק אותן אם אתם רוצים, וככה להגיע לדיוקים הרבה יותר גבוהים. אני ממש אוהב את השיפור הקטן הזה. משהו שתמיד היה באילוסטרייטור והוא מאוד חסר בפוטושו. Enter, וזו התוצאה. זה הכל רבותיי קליפי מאסק, די פשוט, מאוד שימושי, הרבה יישומים נחמדים. מקווה שנהנתם, תפרגנו בלייק, שתפו. Peace and love.